הספית כתבה, ומה יכול להיות יותר טוב בפתק כשיש לנו כאן את נעמה טוכפלד באולפן? איזה כיף, להיות עסוקה הזו. אני אומרת, בואו נשיר. בואו נשיר עוד שנה הבאה, מה? וואי, אני נורא קשה לי להיפרד. זה ממש צילה דמהימנות אנחנו יושבים פה. ממש. אז שמחת תורה, אנחנו עם הפנים, מה שנקרא, לשיא של השיא של כל השיאים, ואנחנו הולכים לשמוח עם התורה, ובאמת, כעם יהודי, אתם יודעים, כאילו, אנחנו בעצם בסופו של דבר, הקוד המוסרי שלנו זה התורה. אז אנחנו הולכים לחגוג עם התורה, אבל אני לא יודעת, כאילו, אני חייבת רגע להעלות פה איזושהי שאלה. אם אנחנו כל כך שמחים עם התורה ורוצים לחגוג את הרגע שבו יש לנו אותה, אז למה שלא פשוט נפתח ונלמד אותה? אתם יודעים, נקרא אותה, נעשה איזה פאנל, איזה לימוד ככה, אתם יודעים, כאילו, בכל זאת, שמחת תורה, אז בואו נראה מה, על מה השמחה. בדיוק, ועוד יותר מזה, שואלת תורת החסידות, אם אנחנו כל כך שמחים עם התורה ואנחנו רוצים באמת ככה להראות את השייכות שלנו לתורה, למה ספר התורה סגור? כשרוקדים עם התורה, כשמסתובבים עם התורה, בכלל ספר התורה סגור, הוא לא פתוח. שאלה ששואל הרבי מלובביץ', והתשובה היא הרבה יותר מתשובה טכנית. היא תשובה מאוד מאוד פנימית ועמוקה. שימו לב, תרכזו. יש את התורה שהיא במובן, במידת החוכמה, מה שנקרא, במובן העיוני שלה, מי יכול ללמוד תורה, כמה אפשר ללמוד תורה, מה אנחנו נבין מזה, כמה זה שייך אלינו בכלל. זה הבחינה של חוכמה, מה שנקרא בחינת מידת החוכמה, חוכמה דאצילות. זה איזושהי דרגה שדרך אגב לא כל אחד זוכה. יש כאלה שכן, יש כאלה שלא, צריך להתייגע, צריך להשקיע. כן. אבל יש את הבחינה שהיא גבוה מעל גבוה. שזה העצמות, המקום הכי גבוה שבו הקדוש ברוך הוא ברא אותנו כנשמות בגופים. וזה התורה כמו שהיא. בלי לפתוח אותה אפילו, בלי לקרוא אותה אפילו, רק לקחת ולרקוד. ומסביר הרבי מלובביץ' שכשבן אדם רוקד, הוא רוקד עם כל הגוף. שהוא לומד, הוא לומד עם העיניים, הוא לומד עם המוח, הוא לומד מעיין, הוא אפילו מפלפל באצבע. אבל כשיהודי רוקד עם התורה, חברים יקרים, הוא רוקד עם כל הגוף, וזה לא משנה, היד והרגל והראש והכבד והלחי והעורף, כולם נמצאים בתנועה. אז זה המסר, נראה לי, שאנחנו רוצים להעביר פה בסוכה היפה הזאת של ערוץ 14. תכף אני גם, יש לי איזה משהו קטן שהבאתי איתי ככה במיוחד, שי לחג. יאה. לא ממני דרך אגב, מצופה מתוקה ומקסימה, תכף אני אספר לכם עליה, אבל בעצם כשכל הגוף רוקד, כל הגוף שותף בשמחה, זה משל לעם ישראל. התורה שייכת לכולנו. התורה שייכת לכולם. אפילו לכאלה שמכחישים את הקשר האינהרנטי והפנימי שלנו אל התורה. גם להם היא שייכת. בדיזינגוף. בדיוק, מה שנקרא, אתם יודעים, כל מה שאנחנו רואים פה כרגע זה התעוררות של עם ישראל לקשר המחודש עם התורה. לא צריך להיבהל מזה, נכון? זה נראה קצת מלחיץ, אבל אנחנו צריכים להבין שאנחנו חוגגים את הקשר שלנו עם הקדוש ברוך הוא שהוא למעלה מכל שכל ולימוד. זה פשוט ככה. אני רוצה לחבר את זה ברשותכם, תראו איזה דבר חמוד, הגעתי לפה לאולפן, בערב חג הגיעה אליי מישהי מתוקה, צופה נאמנה, אני מקווה שהיא צופה בנו עכשיו, קוראים לה רחל כהן, היא הטריחה את עצמה, אישה מבוגרת, מרוקאית כזאת מקסימה, עם מלא סירים ובישולים, בערב חג הגיעה אליי, אמרה לי, נעמה, את הולכת ביום חמישי לערוץ 14, לפרשת שבוע, אמרתי לה, בעזרת השם, אני מקווה שכן, אמרתי לי, אני רוצה בבקשה שתביא להם משהו ממני. היא הלכה ותרחה, ממש, תרחה וקנתה את זה לכם, לערוץ 14. מדהים. תעביר לדנה. מדהים, תראי. והיא אמרה, אני רוצה שתגידי להם ממני, מרחל כהן מירושלים, תודה רבה שיש לי ערוץ שבו מדברים את מה שאני חושבת, ומה שאני מאמינה בו, ומה שעם ישראל, הלב של עם ישראל, היא פשוט קנתה את זה לערוץ 14, נכון שזה מקסים ומחמם? שמי, נעמה, קודם כל אני נדהמת לגלות כמה אנשים צופים בך מכל הארץ והעולם. כן, זה מאוד מרגש. וכמה הפינה שלך תופסת תאוצה ותעודה, איפה את החגיגית החג הזה? אז אני אחגוג את החג בעזרת השם, עם הילדים, עם ההורים שלי, במושב, בעלי והילדים הגדולים. מה זה במושב? לרבי, ל-770, ההורים שלי גרים במושב. ההורים שלי גרים במושב, כן. במושב חדיד, ואנחנו, מה שנקרא, שארית הפלטה, פה אנחנו נעשה את זה. גם את שארית הפלטה, את יודע שגם אני ככה נטשו אותי. העורף האיתן, מה שנקרא. האמת היא שהסידור הזה מצוין בשבילי, באמת, אני כבר שנים נהנית מהחג הזה בצורה הזו, ושלחתי את מתי והילדים הגדולים לאסוף דליים של שמחה עבורנו, עבור כל עם ישראל, אנחנו ממש צריכים
הרבה הרבה ברכות וישועות. ואני רוצה לצאת מפה וקריאה נרגשת לכל מי שצופה בנו עכשיו. חבר'ה, עזבו שכל, צאו לרקוד. צאו לרקוד, קחו את הילד, קחו את הילדה, קחו שקית ממתקים, קחו דגל, קחו זמבור, לא אכפת לי. העיקר תצאו לרקוד עם התורה, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו בחג הזה. בואו לבתי הכנסת, אם נפרד, לא נפרד, את אומרת אפשר ככה גם. תרקדו עם התורה, את החשבונות שלכם אחרי זה תעשו איתו, לא אכפת לי. העיקר שתראו את השייכות הפנימית העצמותית שלכם לתורה הקדושה שלנו. איזה יופי, נעמה טוכפלד. אשת תקשורת ורבנית כבר אני. רבנית, אני בן אדם פשוט שליחה, זה מה שאנחנו רוצים להיות פה. שליחה נהדרת, שליחה נהדרת, ואנחנו...